שלום לכולם, אני אליה בונן וברוכים הבאים לפודקאסט מדברים קליסטניקס בחסות ERT, הפודקאסט היחיד בישראל לתחום הקליסטניקס שהוקם במטרה להנגיש ידע פרקטי בעברית ולעזור לכמה שיותר אנשים להתקדם בתחום בישראל. היום אנחנו מארחים את ליאב ברודש, אתלט מקצועי בתחום. מה קורה ליאב? מה נשמע אליה? עושה הכל בסדר. מעולה, מעולה. טוב, אז אנחנו נתחיל בנתונים היבשים. תגיד לי גובה, משקל, גיל ועיר מגורים שלך. אוקיי, גובה 1.74 מטר, גיל אני בן 19.5, משקל בין 66 ל-69, זה ממש דינמי ומשתנה, לא מכונה, יש ימים שאני אוכל ככה ויש ימים שאני אוכל ככה, ומתאמן ומוציא אנרגיות, תלוי יום. עיר מגורים, מזכרת בתיה, גר פה מאז שאני אלי. סבבה, יפה, כאילו... נולדת שם, גדלת שם. לא נולדתי פה, נולדתי ברחובות, בגיל עד גיל שנה גרתי שם, עברתי לגור לאיזה שנתיים, ומגיל ארבע פה, גדלתי פה בגינת אגוז. סבבה. טוב, אז איך אתה מגדיר את עצמך, נגיד בא בן אדם שלא מכיר אותך ושואל מי אתה, מה אתה עונה לו? קודם כל, תלוי בווייב של הבן אדם. אם אתה חייך איתו, אני עושה טיובים על עמודים. ואז הוא באמת שואל מה אני עושה. ובעיקרון, אני עושה אימוני משקל גוף. אני בעיקרון עושה מנופים שהגוף לא אמור לבצע בסופו של יום. אבל אנחנו באנו לשנות את חוקי המשחק, ובאנו ללכת ראש בראש נגד חוקי הטבע, נגד כוח הכבידה. ואנחנו עושים כל מיני דברים מדהימים עם הגוף שלנו, כמו עמידות ידיים, כמו פרונט, שזה לשכב עם כל הגוף מקביל לרצפה, כמו פלנט, שזה מין של... מנח של שכיבת צמיחה שהרגליים נשענות באוויר, והכל באמצעות מנוף. מה זה המנוף הזה בעצם? המנוף הזה בעצם עוזר לנו להפחית מהעומס שבסופו של דבר אמור להיות מהתנועה, על פי חוק המנוף, קצת פיזיקה, בסופו של דבר הכל מתקשר לעולם שלנו של משקל הגוף, ואנחנו כמובן, כל האתלטים של TRT, מתמקצעים בספורט מ-0 עד הסוף, וזה דבר שהוא מאוד, אפשר להגיד, רעבתני, מציג כוח, באמת, זה משהו שבסופו של דבר לא רואים כל יום, ובמיוחד לישראל זה הגיע לא מזמן בכלל, כאילו פחות מ-10 שנים לדעתי, ואני עדיין בהלם כל יום ממה שאני עושה. אוקיי, אז איך הגעת באמת לתחום הזה? וואו, כל החיים הייתי בעולם הספורט, הייתי במיליון חוגים, באמת במיליון, הייתי... אוקיי, גם על זה נדבר בהמשך, כאילו יש שאלה על זה, אז מעולה, אז תמשיך. היית במיליון חוגים? ממשחקי כדור, עד ריקודים, והתאמנות קרקע, ואומנויות לחימה, וכל מה שעולה לך לראש, הייתי. ושום דבר לא החזקתי מעמד יותר משנה. למה? אני לא יודע. כנראה לא היה לך כיף מספיק, לא עניין אותך. אני באמת לא יודע. כנראה בגלל שהיה לי מישהו שהיה דבוק לי פה, שהיה לי חוג מסוים, והרגשתי, אני לא יודע מה. אני התחלתי להתאמן במטרה מסוימת, כיתה וב, בין בחופש הגדול של כיתה וב, אני ידעתי שהולך להיות לי מבחן מתח, בבית ספר. אשכרה. כן. באתי לפארק, הייתי עושה קצת מתח, לא ידעתי באמת מה אני עושה, בהתחלה הייתי מתנדנד, הייתי קופץ, הייתי עושה שטויות, בכיתה זין כבר, שהיה לי את המבחן מתח הראשון, עשיתי משהו כמו 7 מתח, קיבלתי 100, הייתי מבסוט, אבל אמרתי, אין, זה לא מספיק לי. אני חייב לקבל 200 סוף שנה, כלומר לעשות 14. בכל שנה החלטתי להכפיל את זה. עד שהגעתי ל-50 מטח, 49, ליתר דיוק, והחזקתי צי בספר. אני עדיין כנראה מחזיק את צי בספר. באיזה כיתה זה היה? שהגעת ל... כיתה ט'? וואו, אוקיי. ובסופו של דבר, כאילו גם אז, מכיתה וב, מהחופש הגדול של כיתה וב, עד סוף כיתה ט', לא באמת הייתי יודע מה אני עושה. וזה יום אחד, מישהו שלח לי הודעה באינסטגרם, שאל אותי, תגיד, יש לך מלאך? עושה לו, בטח שיש לי מלאך, מה, בכיס, כאילו, בכך אני עושה לך את זה.
ואז הוא שלח לי סרטון של שקד חוליו, אלוהים ישמו. כן. באותו רגע אמרתי, זה הספורט שאני רוצה לעשות. הלכתי למפגש, נסעתי למפגש אבא שלי, אחרי משמרת לילה, לקח אותי למפגש שעתיים וחצי נסיעה מהבית, בקריות. באיזה שעה? מפגש של 2016? אתה היית שם? אוקיי, זה היה אחלה מפגש, אני גם הייתי שם. נו. באמת? כן. תמשיך. קיצור, הוא לקח אותי את כל הנסיעה הזאת, אני ילד קטן, לא יודע כלום מה אני עושה עם החיים, שהייתי עושה מלא בטח, הייתי עושה עליית סבב ומדרגות. מפה לשם, ראיתי מה דן עושה, מה תום עושה, אנשים עושים דינמי, אנשים עושים פלנצ'ים ופסטואים, וכמובן שזה לא אמר לי כלום באותו רגע, אני כזה, וואו, מגניב, וזה, זה יופי. פה לשם התחלתי באמת לחקור, להיכנס לכל העולם הזה, וכפי שאמרתי, הייתי עובד 3 שנים בלי לדעת מה אני עושה. דברתי המון כוח בסיסי, שבאמת עזר לי להמשך, אבל לצערי הרבה, לא ידעתי מה זה לעבוד גמישות. וזה משהו שאם הייתי מסתכל אחורה וחוזר, הייתי עובד על גמישות באותה עצימות שהייתי עובד על הבסיס, כי בסופו של דבר זה חלק בלתי נמנע מהחיים שלנו. אני אגיד לך סיפור קטן מה באמת נתן לי את הדחיפה להתאמן. כן. וזה סיפור על דן רוזנברג. אוקיי. יצא לי לשתף אותו וזה לא מזמן, ובאמת הרגשתי שזה אחד מהסיפורים שהכי נתן לי דחיפה בתחום הזה, כי אמרתי, no way, עכשיו אני אספר את הסיפור. ילד קטן מגיע למפגש, מלא אנשים, רואה מישהו מפורסם בא לעשות תרגיל, שבמקרה גם ראיתי את הקומבו שלו, את אותו קומבו ספציפי, זה הקומבו של פליינג קורש או משהו שעושה מדרגות לפי איזה שיר, וידעתי לעשות את המדרגות. אני כולי, זה רואה דן לידי, אומר לו, בוא נעשה את זה ביחד. והוא פשוט נפנה בו לזה נפנה. במפגש ההוא ב-2016? כן, אבל בוא נגיד שבאותו זמן לא הבנתי כמה אנשים יש לו על הראש, וכמה באים אליו ככה עם בקשות כאלה ואחרות, ולא היה לו זמן לעצמו, ובסופו של דבר אני מבין אותו היום. אבל אז לא הבנתי אותו. ואמרתי, אין מצב, שעד גיל 18 אני לא הכי טוב בתחום. רק בגלל הרגע הזה? רק זה נתן לי בוסט רציני. אוקיי. התחלתי לעבוד כמו משוגע וזה, התחלתי להתחרות, כל תחרות, כף אחת חדשה, מחדש, אמרתי, יאללה, יש לי דינמי, אני הולך לנצח, כולם פוסטטי, בום, לא עולה אפילו לשלב הבא. מה הולך פה? מתחיל לקרוא קצת על השיפוט, זה היה בתקופה שרועי אטלס היה, הוא הסביר לי על כל מיני דברים, אם אתה מכיר אותו. אני זוכר אותו, כן. כן, הכוכב של הקבוצות בסטריט. כן. כן, קיצר, הוא הסביר לי כל מיני דברים, ותרגילים שלי שלא הרשיבו לי, ולמה, ופה ושם, ומפה באמת בתחרות הזאת, זה היה בפורים, ב-2017, מה לא טועה. באמת שם התחרתי וחטפתי את הקף הראשונה, ומאז חטפתי עוד המון קפות מתחרויות, וכל תחרות אני לומד מחדש, וזה באמת חלק מהתהליך, חלק מהלמידה שלי, מההתפתחות האישית שלי. באמת אני חושב שבלעדי כל המקרים האלה, בסופו של דבר אני סך הפעולות שלי, סך המקרים שקרו לי. בלעדי המקרים האלה לא היה לי את התפיסה לספורט הזה שיש לי היום, לא היה לי את האהבה אליו, לא היה לי את הרצון לחיות את הספורט הזה, וכמובן עכשיו שהתחלתי להתאמן, כמובן שעכשיו שהתחלתי לאמן, אני כל כך שמח שאני יכול להעביר את הידע הזה הלאה, ואני כל כך שמח, אני גם כל כך לומד הרבה מאנשים, גם שאני מאמן, בסופו של דבר גם מאמנים לומדים מהמתאמנים, כי הכי חשוב להשכיל מכל בן אדם, מכל סיטואציה, כי בסופו של דבר אנחנו לא נזכור מה קרה, אנחנו נזכור את השיעור שלמדנו באותו יום. ובספורט הזה, יש המון שיעורים, באמת המון שיעורים, וזה באמת לא נגמר, זה עולם אינסופי. נכון, זה לא הולך להיגמר גם, כן. זה עולם אינסופי, כאילו פתאום אתה רואה מישהו מפיץ לך תרגיל חדש, פתאום אתה רואה מישהו בכלל פצע שריר שלא ידעת שקיים, פתאום אתה רואה מישהו עשה תרגיל שבמעבר שלא חשבתי שיכול להיות. כי צריך, כמו שאמרתי בהתחלה, שוברים את חוקי הטבע פה, באמת, כל חוקי הפיזיקה והטבע שוברים פה. כן. אוקיי, יפה, הבנתי אז. מה אתה אומר? אוקיי. ואני עדיין מתאמן בעצימות, לא הורדתי אפילו טיפה רגל מהגז, מאז שהתחלתי להתאמן, באמת מאז שנחשפתי לספורט הזה. איך זה נראה?
הלך לי את ההודעה, לא ראיתי טיפה רגל מהגז, אפילו הוספתי גז, ואני לא מפסיק לתדלק. היא פשוט ממשיך קדימה, ואני כל כך רעב, למרות הרמה, למרות הכל, למרות שאנשים חושבים שדברים באים לי בקלות, כי הם רואים בסטורי, ועושים את שאני עושה את הסרטונים, ושאני עושה את הפישרים, שום דבר פה לא בא בקלות, שום דבר, וגם שום דבר לא יבוא בקלות. הנה עובדה, אני חשבתי שהתחרות האחרונה הולכת לבוא בקלות. נפצעתי, אכלתי אותה בגדול. וזה השיעור הכי גדול שלי עד היום. אם כל פעם מתחרות אני יוצא בגישה של, וואלה, למדתי פה שיעור רציני, אין לי עוד כל כך מה ללמוד, כאילו זה רק להמשיך הלאה. כל תחרות חדשה, קבל סתירה לפרצוף, ולהמשיך לעמוד על הרגליים. למה? כי באמת אני אוהב את התחום הזה, ובסופו של דבר זה הגוף שלי, זה המכונה שלי. זה הכוח שלי כנגד המשקל שלי, זה באמת הכל תלוי רק בי, במה אני אעשה בשביל הגוף שלי, איך אני אתפח את המכונה שלי, כמה אני אעבוד, כמה אני אתמיד, ובואו אני אגיד לכם, כאילו בואו אני אגיד לך דבר כזה, פיתוח גוף זה בסופו של, כאילו, גם עם זה של המבחן מתח, רציתי טיפה לגדול, טיפה זה הייתי ממש דקיק, ובסופו של דבר, כאילו כבר עם הזמן של האימונים, אמרתי, מה אני צריך לעבוד פיתוח גוף, כאילו, זה יבוא לבד, כל אותה מתמיד ועובד נכון, זה פשוט יבוא לבד. דגשים נכונים ועבודה נכונה, בסוף כל אותה תמיד יהיה לך תוצאות, לא משנה מה, לא משנה מה זה. יש משפט מאוד יפה ששמעתי אותו לאחרונה, שאתלטיקה, האסתטיקה עוקבת אחרי אתלטיקה, אבל לא להפך. זאת אומרת שכאילו ברגע שאתה מאמן ליכולות גופניות, זאת אומרת לתרגילים ולכוח וליכולות, הגוף ייבנה בהתאם ליכולות שלך, אבל ברגע שאתה נגיד עובד בחדר כושר, אתה לא תצבור פתאום יכולות וכוח, אתה מבין? אז כאילו זה מאוד מעניין מה שאמרת עכשיו, כי אם אתה תתאמן לתרגילים ותתמקד בהם, הגוף יבוא, כאילו הוא חייב לבוא, כי אתה חייב לפתח כוח, ואם זה המסת שריר חייבת להתפתח, אז זה חייב לבוא. אז זה נקודה מאוד מעניינת. מה אתה אומר? מה שאתה עכשיו לגבי החדר כושר, אני מסכים ולא מסכים. אני אגיד לך את האמת, לאחרונה נרשמתי לחדר כושר כדי לפתח את הרגליים, נפצעתי בברך ב-2019, קראתי פצוע במיניסקוס. כן, נדבר על זה בהמשך. ועכשיו התחלתי שיקום, סוג של שיקום בחדר כושר. מסקנה שאני הבנתי, זה חדר כושר, יש הרבה אומרים, כן, זה כוח מזויף, כן, זה רק מגדיל, כן, זה פה. אני לא אמרתי שזה כוח מזויף, אני אמרתי על העניין. כן, אוקיי. חדר כושר, כן מפתחים כוח, אבל בניגוד לקליסטניקס, לאימוני התנגדות, פה אנחנו מפתחים כוח תנועתי. מה זאת אומרת? אתה יכול לחזק רק את הכתף, אתה יכול לחזק רק את זה, אתה יכול לחזק רק את זה, אבל בסופו של דבר, אם אתה רוצה לחזק כוח של פרס, אתה תצטרך לעבוד על התנועה הזאת, אתה תצטרך לחזק על האירון קרוס, אתה תצטרך לחזק את התנועה הזאת. כן. בסופו של דבר אתה מחזק תנועות שאותן מרכיבות דגשים מסוימים, וכמובן, כל אחד צריך לעבוד בעצימות המתאימה לו. ומפה באמת השמיים הם הגבול, כאילו גם מבחינת פיתוח כוח וגם מבחינת פיתוח גוף. כי בסופו של דבר זה עצימות, אתה יכול להגיע לעצימות כל כך גבוהה בעזרת המנופים האלה, שעם כמה שאני חושב שאני חזק, אני עדיין לא קרוב לעצימויות. שאפשר להגיע אליהם, כן. כן. טוב, אז האמת הסיפור שלך קצת מצחיק לאיך התחלת בגלל דן, אבל האמת שאני, אם אתה זוכר, בהתחלה אמרתי אשכרה לזה שאמרת שהיה לך מבחן של מתח וזה, כי זה בדיוק מה שקרה ליארין כהן ודרורי מהפודקאסט הקודם, הם גם נכנסו לתחום הזה בגלל המבחן מתח בבית ספר, כנראה שהוא עושה טוב, צריך להמשיך איתו, אפילו להוסיף עוד, שיעשו מבחני פלנץ' בבית ספר, אז כולם יהיו סטריטרים בהמשך, אז טוב. מבחני פלנג' בבית ספר, וואלה חלום שלי. נכון. כנראה שזה הסוד לאיך באמת להביא את זה יותר לארץ. אם יעשו איזה מבחן, כמו מתח מקבילים, פשוט משהו של קליסטניקס, אז כנראה שזה יגרום לכולם להתחיל בלית ברירה. להתחיל בלית ברירה. ככה מפתחים את הספורט. זה מסוכן אבל להתחיל את ה... כן, כמובן, נגיד אלסי. אני מסתכל המון בדרך. כן, כן, נדבר על זה. כן, אז לא בהכרח פלנג', אבל כאילו משהו שקשור לקליסטניקס. טוב, אז אמרת שהתחלת עם בסיס, נכון, לפני שעברת לאלמנטים, אז כמה זמן היה התקופה הזאת של הבסיס,
ועד כמה אתה חושב שזה תרם לך במהלך הדרך? אוקיי, הייתי מתאמן 3 שנים שלמות של נטו בסיס, מתח מתאים, שכיבות צמיחה, סקואטים, ריצות, כל הדברים האלה. עד כמה אני חושב שזה תרם לי? אני חושב שלא הייתי מגיע לרבע ממה שאני היום אם לא הייתי מתחיל בדרך שהתחלתי בה, כי בסופו של דבר כוח בסיס, זה אולי נשמע משעמם, אבל בסופו של דבר זה הבסיס שלך לכל הכאוס הזה שנקרא אלמנטים, לכל הטירוף הזה שנקרא אלמנטים. אם לא יהיה לך בסיס טוב ולא תרגיל את הגוף שלך לעומסים האלה, אין לך מה לחפש בספורט, כאילו אתה בא להשיג תוצאות, אתה לא בא ליהנות מהדרך, ורק אם אתה תלמד ליהנות מהדרך, אתה באמת תשיג פה את התוצאות. יפה, אחלה גישה. אז 3 שנים זה הרבה, זה מעולה, כאילו מפחיד. אז אחרי 3 שנים פשוט התחלת כאילו לשלב את האלמנטים לפי מה שראית ביוטיוב, ודיברת עם אנשים את ה... עשיתי המון המון אלסיט, המון אלסיט. אוקיי. במתח, ובאמת אני זוכר שהיה לי אימונים, הייתי פשוט בא לפארק, הייתי עושה 7x40 מתח כזה, 7x40 מתח כזה, סטים. ולא יוצא מהפארק, כאילו, מגיע ישר אחרי בית ספר, חוזר רק בחושך, רק שיש חושך. ההורים שלי כבר חשבו, חטפו אותי. אז לא, אז מה ששאלתי זה, כאילו, מתי יש שלב שהתחלת לשלב את האלמנטים? כאילו, מה גרם לך פתאום? אלמנטים זה מתי שבאמת, כמו שאמרתי לך, נחשפתי במפגש הזה, ושם באמת נחשפתי לזה, באמת הבנתי אותך. דינמי, ומתי שבאמת הרגשתי שאני צריך את האלמנטים האלה, זה היה בתחרות שאמרתי לך שהייתה בפורם ב-2017, ששם חשבתי שאפשר לנצח רק עם דינמי ושכל הסטטים זה על הפנים. פשוט התאהבתי בסטטי, כאילו פשוט התחלתי לעשות פרונטים בלי הכרה, כל אימון מלא פרונטים, פרונטים, לנסות פרונטים, פרונטים, פרונטים. התחלתי עם 3 שניות פרונט בגלל הכוח בסיס שהיה לי, שאני חושב שזה נתן לי פשוט פוש רציני, כי אשכרה לא עברתי בטאק, לא עברתי באדבנס, לא הכרתי את הדברים האלה בכלל, פשוט באתי לטח ועשיתי מה שאני יודע, ופשוט היית חזק, כן. לאט לאט, גם פרופורציונלית לגוף, הבנתי שאני חייב לעבוד על הפלנג', כי גם זה יפתח לי יותר מדי את הגב, אם אני אעבוד רק פרונט, ואני חייב פרופורציה בגוף, גם בשביל להמשיך לעשות את הפרונט, וגם כדי לא לראות כמו איזה מוזר. ובשביל התחרויות בעיקר, אם אתה, כאילו, אם אתה עושה רק אלמנט אחד, או סוג אחד של כוח, למשל פול, זה בסופו של דבר די משעמם. כן. ואני חיפשתי הרפתקה. אז מעולה, זה מוביל אותנו בדיוק לשאלה הבאה, כי עכשיו, כרגע במצב הנתון, יש לך גם פלנץ' וגם פרונט שהם מאוד חזקים, שזה לא משהו שרואים בדרך כלל, כאילו בדרך כלל תמיד יש אחד שחזק באחד מהם וזהו. אז כאילו, מה אתה חושב שגרם לך להצליח לשלב ולהגיע לרמה טובה בשתי התרגילים, ביחד? קודם כל, תודה על המחמאה, זה ממש מחמיא. דבר שני, מה שגרם לי, בסופו של דבר, כמו שאמרת, לא ראיתי אחד כזה שיש לו את השליטה גם בפלנג' וגם בפרונט. ואני אמרתי שאני רוצה להיות האחד. הבנתי אותך. ואני עדיין רוצה להיות האחד. ולא משנה כמה אני פצע בדרך, אני תמיד אמשיך קדימה, כי יש לי מטרה מול העיניים, ולא משנה כמה זמן אני תיקח, ביי, וואלה, אני אגיד לך את האמת, אני ממש נהנה מהדרך, אני ממש נהנה מהדרך. כל פעם שאני מגיע לאימון, פשוט הלב שלי מתחמם, ויש לי חיוך כזה על הפרצוף. ואני יכול להגיד לך אפילו ככה, עם הזמן, אני מתחיל לאהוב יותר פלנץ' אפילו מפרונט. כן, כן. כמה שאני אוהב פרונט ואני אוהב... אני מבין אותך. באמת יש משהו מיוחד בפלנץ' למרות הפרונט. לרחף. אז איך אתה בעצם משלב את זה באימונים שלך, את האימונים של הפרונט והפלנץ' כדי להצליח לתחזק את זה ואפילו להשתפר בזה? בעיקרון השאיפה היא פריסטייל. אני כמובן עכשיו בגלל שאני פצוע בגב, אז אני ממש בהפסקה, מקשיב לגוף שלי, אני שם את הכל בצד. כן, אבל לפני הפציעה, כאילו איך סידרת את האימונים שלך לגבי הפרונט והפלנץ'? על האימון, עושה חימום, כל הכל, דרך דווחי תנועה, מתניע קצת את הגוף,
כי בסופו של דבר אני צריך להיות בקשר עם הגוף שלי, עם כמה שאני מנסה להיות מכונה, אני לא מכונה, אני בן אדם. יש המון דברים שמשפיעים לי על היום, ואני שם לב לכל דבר קטן, ואני מכבד את הגוף שלי. אני מגיע לאימון, מתחיל לעשות חימום, פותח קצת דווחי תנועה, מדליק טיפת השרירים, ונותן קומבו הכי חזק שיש לי. מה זאת אומרת? שם את כל הכוח שלי על השולחן, בין אם זה מקבילים או בין אם זה מתח. אני עם הזמן רכשתי לעצמי באמת לקסיקון ענק של המון תרגילים, באמת המון תרגילים. אני חושב שאני לא יכול להסביר לך אפילו כמה תרגילים יש לי בראש. אני באמת ישבתי יום אחד וחשבתי על זה ואמרתי שזה פשוט לא אפשרי לשלב את כל הווריאציות וכל התרגילים בתוכנית אימונים אחת. ובסופו של דבר המצאתי לעצמי סוג של שיטה. אני עובד לפי תבנית. אני שם את המטרות שלי, דגשים של תנועות מסוימות, ופשוט רץ על זה. מה זאת אומרת? אני רוצה לעשות הכל כמה שיותר לפי עיקרון הספציפיות, כאילו כמה שיותר דומה לתרגיל שאני רוצה, במידה ואני לא יכול, לתרגיל שאני שואף עליו, ופשוט כמה שיותר. אבל כמובן, לחמם את הגוף כמו שצריך לפני זה, כדי למנוע פציעות, כי אם לא נמנע פציעות, בסופו של דבר כולם יכולים להשיג את הדברים האלה. השאלה כמה זמן הם יוכלו להמשיך קדימה. השאלה מתי הם יפצעו את הפציעה הראשונה הקשה שלהם, ואם הם יקום ממנו. השאלה אם הם באמת יוכלו להתמודד עם הכאבים ועם הסבל ועם המתיחות אחרי כל אימון ועם כל הדברים האלה. להשיג את הדברים האלה זה הדבר הפשוט בכל העניין. לשמר אותם ולשפר אותם זה החלק הקשה, לדעתי. אז אני בעיקרון, אני מגיע, אני עושה את הקומבואים שלי, בעיקרון מנסה לשלב כמה שיותר, כמה שיותר. כמה שיותר פרונט ופלנץ' כאילו? כמה שיותר נקודה. אוקיי. הבנתי אותך. אז האימון שלך, אתה מגיע, אתה עושה את החיבום, ואז אתה מתחיל בקומבוים חזקים, ואתה ממשיך לעוד איזה דברים נקודתיים יותר, או שאתה ממשיך קומבוים כזה כל האימון? כמובן, אני, קודם כל אני, שירים ממש עוזרים לי, ממש ממש עוזרים לי, אני מרגיש שאני ממש מחובר לביטים כשאני עושה קומבוים, ושזה ממש דורך אותי, שזה ממש נותן לי איזה פוש קטן. וכן, כמובן שאני עושה סחיטות, אני עובד עם גומיה, ואף פעם לא שוכחים מאיפה באנו, מהבסיס. אתה מבין? אז לשם זה תמיד נגמר בסוף, כי מאלמנטים אתה לא יכול לשרוד את השריר תפוקה מלאה, כמו שאתה באמת יכול לעשות בתרגילים בעצימות יותר נמוכה, כי האלמנטים זה כמו שאמרתי, זה תרגיל באמת, זה תרגיל ממש כוחני, ואתה צריך את כל הגוף שלך שיעבוד ביחד בשביל התרגילים הספציפיים האלה, ואם לא שם, כן, תמשיך. אם הוא לא שם, אם הגוף לא שם, אז אין לך למה. אתה פשוט תיפצע, וזה מה שיעצור את, את ההתקדמות. וואו. זה מה שיעצור לך את ההתקדמות, ואני לא רוצה ששום התקדמות שלי תעצר. גם אם זה טיפה יותר משעמם, או טיפה יותר בסיסי בשפה שלנו, אני מנסה בסופו של דבר להגיע לסחיטה מלאה של השריר. עם כל זה שאני נתנה בקומבואים, עם כל זה שאני באמת מחובר למה שאני עושה, ואני עושה את זה כי אני אוהב את זה. בסיס לא תמיד בא לי לעשות, אבל מה? אני יודע שזה חשוב לי, שזה חשוב לגוף שלי, ואני יודע מה התועלת של זה. אוקיי, מעולה. אז בנוסף לזה, זה באמת משהו שיש לך תמיד, שאתה נראה כאילו אתה בכל קומבו, בכל סט, אתה באמת כאילו נותן את 100% מהגוף שלך, כאילו ממש כל שריר בגוף עובד, הכל מגיע למצב של רועד, כי אתה ממש... רועד, שריר לומד. אז אתה נראה לי בין היחידים שראיתי נראה לי בעולם שעושה את זה, שהיא ממש כאילו סוחט את עצמו אחוז שרמות על איזה רמה של 100%. אתה רואה מזה, איזה כאילו, איזה תובנות למדת מהעניין הזה? אולי כאילו איזה יתרונות וחסרונות ראית שיש את הדבר הזה? של הסחיטה 100% תמיד? אוקיי, אז אני כן... מה יש לך להגיד על זה? קודם כל יתרון, תמיד טוב להתחיל משהו חיובי. יתרון, זה הביא אותי לאן שאני נמצא היום. סבבה? כן. אני מודע לכוח שלי, אני מודע ליכולות שלי, זה עזר לי להכיר את הגוף שלי יותר טוב, זה עזר לי להתמודד במצבים של לחץ וכמו תחרויות למשל, בגלל שידעתי שמה אני מסוגל לעשות באימון בבית, אז באתי עם המון ביטחון לתחרויות, וזה שינה לי את המיינדסט שלי המון, זה שינה לי את הפרספקטיבה שלי על המון דברים. בחיסרון, חיסרון גדול שיצא לי להיחשף אליו,
זה למשל בנינג'ה ישראל. Mm-hmm. הייתי בנינג'ה ישראל בשנה שעברה, ב-2020, וכמו שאמרתי, אני נותן הכל, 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 הכל. ולא גיליתי מתינות, לא גיליתי, לא הצלחתי להירגע, גם הפעם הראשונה בטלוויזיה וכל הדברים האלה. יצא ממני הסטרידר שלי, מה שנקרא, כאילו היה לי דרופ על כל המסלול. באמת לא עצרתי לשנייה לנוח, לא עצרתי לראות מה קורה, לא עצרתי רגע להקשיב לגוף שלי. היה לי אוברגריפ, כלומר, אחיזה יותר מדי חזקה על כל מתקן, שמה בסוף שהוביל לנפילה שלי למים. ואני כן חושב שזה היה צריך לקרות, שכמובן הכל חלק מהדרך, וזה השיעור שלמדתי מהפרק הזה של החיים של הנינג'ה. באמת התחלתי, כמובן שלעבוד על החולשות זה הדבר הכי חשוב בעולם. ואין דבר שאני יותר אוהב מלעבוד על חולשות, כי בסופו של דבר זה מה שישפר אותי, לא לעשות רק קומבואים של מה שאני יודע, אלה דברים שאני לא יודע. ובאמת שמתי על זה דגש. התחלתי לעבוד לפעמים טיפה יותר בעדינות, טיפה להתעסק מהשירים, טיפה יותר להיכנס לעולמות אחרים, שלא עכשיו נטו כאוס מוחלט של אלמנטים, בסיס, ברבק לתת הכל, לא רק כאלה. התחלתי באמת לאהוב את הגוף שלי, מה זאת אומרת, התחלתי לכבד אותו, אני באמת התחלתי לעשות קצת מתיחות, גמישות, יוגה, ובסופו של דבר זה הפך להיות באמת חלק מאוד מרכזי בחיים שלי, מאוד מרכזי בחיים שלי, כי אני חושב שבלי הפתיחת בחי תנועה, כל התנועות האלה המיוחדות שיש ליוגה להציע, מתיחות, אחרי אימון, אני פעם היו אומרים לי את זה, הייתי עושה, מה אני צריך מתיחות, מה אני בפעם וזה, כאילו מה, את מי זה מעניין? אבל בסופו של דבר, עם השנים, הגוף שלך פחות זורם איתך, ואתה צריך ללמוד איך לטפל בו, ובאמת להעניק לו את מה שמגיע לו, כי בסופו של דבר אנחנו עושים ספורט, כמו שאמרתי, כאותי הוא באמת מוקצן ברמה אחרת. עד לפני 10 שנים, אנשים היו רואים דבר כזה, הם אומרים, מחשף. מי היית רואה עושה שכיבות צמיחה באוויר, אחי? כן. אז זה גם עכשיו, אתה מבין, התודעה של זה עדיין נבנית. ואני באמת מקווה שמישהו יקשיב לעצתי, שבאמת יעבדו עם הדבחי תנועה ועל הגמישות, כי בסופו של דבר, זה מה שמגביל אנשים בספורט שלנו, לא הכוח ולא לא המוטיבציה, כי זה לרוב יש בשמיים. לעשות את הדברים שאנחנו פחות אוהבים, אלא, ואת הדברים שאנחנו צריכים בשביל הגוף שלנו. לא רק להתקבל, אלא גם לחבל אותו, למתוח את השרירים, כי בסופו של דבר זה מונע פציעות, זה מקל עלינו בתרגילים מסוימים, וזה עושה לנו רק טוב. מעולה. אז מה כרגע המטרה שלך בטווח הרחוק באימונים? בטווח הרחוק? כן. שאלה מתקילה, אבל אני, התשובה על קצה הלשון. אני רוצה להיות מקום ראשון. בעולם? בסטטי, קודם כל, להיות הכי בולט מכולם, מבחינת כוח, מבחינת אסתטיקה של תרגיל, מבחינת אורך של קומבואים, מבחינת ידע והבנה של דגשים ומנחים, וכמה צריך להישען, וכמה לא, ומתי, ואיך, ומי, ומו, ומה. וכמובן שאני לא שוכח את המטרות שלי מפעם, שזה כמובן ללכת להתחרות באליפות העולם בפרי סטייל, שאני חוזר לזה בהדרגה, לכל העניין של דינמי, בנוסף לשילוב הסטטי. כן. כי אמרתי לך, אני הייתי עושה בסיס בדינמי. דינמי זה משהו שהוא יותר אקרובטי, הוא פחות עכשיו בשליטתך, כמו סטטי. וסטטי, אני פשוט מרגיש שאני יכול לעבוד בצורה יותר עקבית, ובאמת לראות את ההתקדמות שלי ולדעת מה אני נמצא. בדינמי, עוד לפעמים יש לך רגעים שכאילו עם כמה שחשבת שאתה תצליח, פתאום אתה קם בבוקר והגוף שלך לא יזרום איתך בכלל. כן. וראים, ממש טובה לזה בתחרות האחרונה. של אתלט דינמי, כאילו, ברמה בעולם, לדעתי, שהייתי בטוח שהולך לנצח, ופשוט הגוף כנראה לא זרם איתו, כנראה משהו לא הלך שם. אז אני באמת חושב שלפחות כאילו... בגלל זה נדלקת יותר על הסטטיקה? כי הדינמיקה בוגדנית? לא, אני חושב שאני קודם כל צריך לשלוט בסטטיקה, כדי להתחיל. כי בסופו של דבר את הבסיס הדינמי יש לי. את כל הכנסטזיה, את כל התנועות, את כל
הדגשים הנכונים, וכאילו כל השליפציקים הקטנים של הטיפים שהאטלטים נתנו לי במהלך השנים, יש לי, זוכר, מודע, וברור שאני אשמח לנסות, למרות כל הפציעות, כי אני עכשיו גם בא לזה בגישה טיפה שונה, אני לא הולך להתאבד על כל תרגיל, אני הולך טיפה לחשוב עליו, אבל בשביל לעשות סטטי באמצע קומבו דינמי, זה צריך עבודה של שנים, כי של דבר דינמי זה, זה, זה ממש מסחרר אותך, וזה יותר סיבולת לב ריאה, כי אתה ממש משתמש במומנטומים ונדנודים וכל הדברים האלה, וזה פחות עכשיו כוח של סיבולת שריר, כמו סטטי. סיבולת שריר בעצימות גם מאוד גבוהה. כן. אז בוא נגיד, בן אדם שעושה סטטיקה, יוכל לעשות לך איזה תרגיל דינמי למעבר לסטטי, תרגיל דינמי פשוט. הפוך, אני לא חושב שזה תמיד יכול לקרות. גם בזה תמיד לא יכול לקרות, כן? אבל בוא נגיד שלדעתי הסיכוי יותר טוב לבן אדם שיש לו את הבסיס הדינמי והוא תותח בסטטי, לעומת למישהו שיש לו את הבסיס הסטטי והוא תותח בדינמי. הבנתי אותך, כן. הבנתי, אני גם מסכים עם הגישה הזאת. אבל בסופו של... הכי טעים לטעום משתי העולמות האלה כפריסטייל, פריסטייל זה באמת, זה התגלמות הכוח האנושי, זה באמת הדבר הכי טהור ויפה שיצא לי לראות ולהתנסות בו בחיים. כאילו, כמו שאמרתי, חייתי באמת בכל חוג שאתה באמת יכול לחשוב עליו, וגם שאתה לא יכול לחשוב עליו. חייתי בבלט, הייתי בהתאמנות קרקע, הייתי בגלגיליות, הייתי מיליון שטויות, אחי. היופי של האקרובטיקה עם הכוח הזה של המנופים, כי בסופו של דבר גם בדינמי יש לך עניין לא קטן עם הנוף, עם כל העניין האווירודינמי בכל השטויות האלה, אבל השילוב של שניהם זה פשוט כמו אין ביאנג, זה בול, זה פשוט בול. אני מבין אותך. זה מדהים אותי כל פעם מחדש, במיוחד שאני רואה את התחרויות של פול והדברים האלה, שאנשים שם באמת שולטים בזה ביחד, והאליפות הארץ השנה לא הייתה רחוקה בכלל מהרמה של האליפות של חול, אבל עדיין, מי שמגיע לאליפות של חול, סימן לעצמו וי, ואומר, וואלה, אני תותח, והגעתי לשם. כן. עוד פעם התנתק. בלב, מתקשרים. כן. אז רגע, לאיזה מקום אתה הגעת באליפות השנה? רביעי. רביעי? קטלני. מפריד. ההרגשה שלי. כן. אני באמת, כמו שאמרתי, אני ממש מחובר לשירים, ממש מחובר לנוחות שלי, וממש צריך כל דבר כמו ספורטאי אמיתי, שבאמת צריך את הדברים שהוא רגיל אליהם, כדי להצליח. ובתחרות הזאת אני סוג שקיבלתי כף על הפרצוף, כמו הרבה תחרות אחרות, שהשיר שלי לא התחיל להתנגן מהשנייה הראשונה, ולא לא, לא, לא ניכנס למה שהיה שם. פשוט היה לי בעיה קטנה עם השיר ועם הזמן, ואני נתתי לבעיה הזאת להשפיע עליי. מה זאת אומרת? אני, כאילו, אני אמרתי, אני לא מתחיל, עד שלא מסדרים לי את זה, בזמן שבינתיים התבזבז. ומאז, גם במבוזה, גם בתחרות שהייתה בגמר, וגם בתחרות האחרונה בבת ים, לא משנה מה קרה, שום דבר לא השפיע עליי מנטלית. שום דבר לא השפיע עליי מנטלית, כי אמרתי לעצמי, אני לא נותן לדבר הזה לחלחל לי שוב, כאילו, לראש. כאילו, זה ממש הרס לי. אני באמת חושב, יכול להגיע למקום הרבה יותר גבוה, אם לא הייתי כל כך תלותי בשיר, אני באמת יכול להגיד שהייתי תלותי בשיר, ואני תמיד אסתכל אחורה, ואבין מה לא עשיתי בסדר, ואני אלמד ממנו כדי לשפר אותו לפעם הבאה, כי אם לא, אז הפסדתי סתם וסבלתי סתם. וסבל שהוא לחינם לא שווה כלום. סבל שהוא למטרה, כמו ללמוד שיעור חשוב, כמו שאני למדתי בכל תחרות שקיבלתי, אני חושב שזה מתנה. שזה משהו שצריך להנחות אותנו, ושזה צלקת טובה שתישאר לי בלב, ותזכיר לי את השיעור הזה כל פעם שאני אחשוב על זה. יפה מאוד, וואו, גישה מפחידה, אני אוהב, אני גם זוכר שזה קרה לך, אני גם זוכר שזה קרה לך בתחרות, זה באמת היה קצת בסה, אבל טוב שלמדת מזה. צריך להמשיך קדימה. כן. אז לגבי הגישה התזונתית שלך, האם אתה סופר קלוריות, האם אתה משתמש בתוספי, מה אתה עושה מבחינת תזונה, האם יש לך איזה משהו מיוחד? דבר. אוקיי, אני אתחיל מההתחלה. מההתחלה של האימונים, לא הייתי שם על זה יותר מדי בכלל, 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 הייתי אומר, כאילו, אוכל מלא קרואסונים ביום, פקל,
פסק וביצה בצהריים, כל יום, אוכל מלא ג'אנק, מלא עוגיות שוקולד צ'יפס, שוקו, קרואסונים, רק, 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 רק בצקים. ועם הזמן הבנתי שזה לא מי יודע מה, כמו שצריך, ולמרות שלא ראיתי את זה על הגוף שלי, וכן היו לי קוביות, וכל הדברים האלה, הבנתי שזה לא באמת, באמת, בוא נגיד, מועיל, ולמרות שלא ראיתי שזה מזיק לי לגוף, עדיין הרגשתי שוני באימונים, לעומת שאכלתי משהו טוב לפני האימון, לעומת שאכלתי את הדבר הזה לפני האימון. אז אמרתי לך, אני בן אדם שלומד לקחים, ואני באמת מנסה ללמוד מהחיים שלי כמה שיותר, וכמובן גם את טעויות של אחרים, והייתי פתוח לצעות, הורדתי את המלאוכים, הורדתי את הקרואסונים, אני עדיין אוכל כל מה שאני רוצה, אבל... זו גם גישה. תלוי באיזה שלב של היום, תלוי באיזה, כאילו, כמה רעב אני, וכמובן, כמובן, כמובן, אם יש אימון באותו יום. אם יש אימון באותו יום, זה משנה את כל המשחק. מה זאת אומרת? אני לא רוצה, אני לא אוהב להמיס יותר מדי על הבטן לפני אימון, כי אני מרגיש כבד אחרי זה. וגם בסופו של דבר הבטן עובדת, הרבה כלי דם נאספים בבטן וכל הדברים האלה, והרבה אנרגיה הולכת לבטן. ומה זה עוזר לי כשזה באימון? שבערב אין לי בעיה לאכול את האוכל. עכשיו, לא מתאים. אני באמת חושב שתזונה זה גורם ממש משפיע על האנרגיה שלך, לאימון, עזוב את הנראות, כמו שאמרתי לך, זה כבר לא מעניין אותי מזמן. האנרגיה שלי, מה שאני בזבז באימון, חוק שימור האנרגיה, זה מה שאני אקבל, זה התוצאות שאני אקבל. אני חובה לפני כל אימון, לפחות ארוחה ממש כאילו נחמדה, לדוגמה איזה קף שתיים של אורז עם אולי עם טיפה בשר, כי אין מצב ארוחה בלי בשר. וכמובן שלהוציא את זה הדבר הכי חשוב, קפה שחור, בננה, ואני מסודר. יפה. אתה סופר קלוריות? לא. אתה סופר קרבון? כמה שיותר. המטרה שלי היא להישאר כמה שיותר קליל. המטרה שלי להישאר הוא 66 קילו, 66-67. למרות שאתה נראה פי 20 יותר. אני הייתי נותן לך 80 ומשהו, אני לא מבין איך זה 60 ומשהו. וואלה, כן. הרבה אומרים לי את זה, אני שוקל 66 קילו. תזכיר לי את הגובה שלך? אה? תזכיר לי את הגובה? 1.74 מטר. 74, אוקיי. כן. שחיף. לא, למרות שאתה נראה יותר גם בגובה, אני לא יודע. בטוח שהתרגילים שאני עושה בספורט, שאני פשוט שורף כל כך הרבה, כן, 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 בקל. מים זה הדבר הכי חשוב שיש. זה משהו שאני כן יכול להגיד לך שאני מקפיד עליו. ליטר ביום. אתה לא שותה משקאות מתוקים? אני שותה, אבל אני ממש אוהב מים. אוקיי. אני יכול להגיד לך שאני כן מנסה לאכול כמה שיותר, כדי שיהיה לי כמה שיותר לשרוב וכמה שיותר אנרגיות. אני לא רוצה לעבוד על רזרבות, אני רוצה לעבוד על מה שבאמת יש לי בתוך הגוף. הבנתי, כן. באמת כנראה אתה שורף הרבה קלוריות באימונים, כל הנראות של הקומבואים שלך. טוב שעברתי לימיות, האימונים שלי לא יורדים מ3-4 שעות. וואו, מפחיד. כי אני גם נהנה, אני עם חברים, זה אווירה, אתה יודע, זה... כן, אז רגע, ותוספי תזונה, יש איזה תוספים שאתה משתמש? האמת שלאחרונה קיבלתי תוסף תזונה. נכון, קריאטין, נכון? אתה משתמש בקריאטין? מה זה קריאטין? מה? חלבון. מה, אבל קיבלת גם קריאטין, לא? שלא השתמשת עדיין? זה לא היה בשבילי הקריאטין. אוקיי. את ויתרתי, לא... אני גם הולך לפי הטעם. בריאות הנפש קודם. וואלה, אבל כן, הפקת חלבון עוד סבבה. גם לא מרבה להשתמש יותר מדי, אבל זה גם, זה נחמד. בסופו של דבר זה סוגר פינה. סבבה, הבנתי. הבנתי. יפה. הבריאות נפש זה הרג אותי, אני לא יודע למה. בריאות הנפש. אז כמה פעמים בעצם אתה מתאמן בשבוע, וכמה ימי מנוחה יש לך בשבוע? כרגע. אני בן אדם, אני לא מכונה, ויש לי מוטיבציה בשמיים. אני עובד לפי תבנית מסוימת, אני יודע מתי שאני מרגיש טוב, אני הולך להתאמן. מתי שאני לא מרגיש יכול, אני לא הולך להתאמן.
מתי שאני לא יכול, אבל אני מרגיש שהגוף שלי טיפה מנסה לשחק בי, הולך להתאמן, יורד גשם בחוץ, הולך להתאמן, קר, חם, אני אוהב את השמש ככה, להזיע, להיות סחוט, רטוב מהאימון. אני כמה שיותר אימונים. כמה שיותר. אז כמה זה יוצא לך בשבוע בערך? בממוצע? תשמע, בגלל שאני עובד סחיטה מלאה, באמת שאני מגיע לאימון ואני שוחט את יוצא לי בין 3-4. אוקיי. אבל בשבועות כאילו של... של אטרף יכול להגיע לי גם ל7-8. אוקיי, מפחיד. יכול להיות שיהיה יום עם שני אימונים כאילו? בטח. אוקיי. תרזל, אם יש אימון, יש מתיחות באותו יום, או אימון גמישות, או אימון יוגה. תרזל. הבנתי אותך. טוב, עכשיו שאלה קצת עליך כזאת אישית. לא אישית יותר מדי. עזוב, אני פשוט אשאל. אם היית יכול כאילו לבחור תרגיל אחד שאתה יכול לעשות רק אותו לכל החיים, איזה תרגיל היית בוחר? אחד בלי וריאציות שלו, רק אותו, היית יכול להגיע לאימון ולבצע רק אותו. שאלה מאוד מפתה, אתה זורק אותי ל... אני אגיד לך את האמת, אני ממש לא יודע. אני ממש לא יודע, אני מנסה לחשוב על תרגיל שבאמת עובד על כל הגוף. ואם הייתי בוחר תרגיל ספציפי, הייתי בוחר פליקן. כן? פליקן. וואי, מעניין. אוקיי. טוב, עכשיו באמת נגיע לקטע של הפציעות. איזה פציעות היו לך במהלך הדרך? ואיך התמודדת איתן? כאילו, איך התגברת עליהן? קודם כל, אני אוסיף משהו על עצמי, שזה סוג של פציעה, אני סובל ממחלה מאז שאני קטן. כן, אני רציתי גם, יש שאלה על זה בהמשך, אבל תפרט על זה עכשיו, זה בסדר, נפתח את זה, דבר. סובל ממחלה מאז שאני בן 3, קוראים לה פפאפה. מה זה אומר? זה מחלה של ילדים בסופו של דבר, שפעם בחודש אתה עם דלקת גרון נוראית, חום, לפחות 40, 41 מעלות חום, כאבי שרירים, כל פעם יורד במשקל, אני לא מצליח להכניס שום דבר לפה, יורד מינימום 5 קילו, יצא לי פעם אחת שירדתי אפילו 12 קילו, וואו. 12 קילו, וזה לא שחרר ממני, עד גיל 17, והייתה לי הפוגה מזה באמת של שנה לפני הצבא, ועכשיו שהתגייסתי, זה חזר לי בכל הכוח, אני משהו כמו 15 חודשים בצהל עם 14 התקפים, וואו, מה זה כל חודש התקף? כל חודש ברזל התקף. כמו מחזור, אבל רגע, לכמה זמן זה מחזיק? כמה מחזור אחי, הלוואי, חלום שלי מחזור. וכל התקף, כמה זמן הוא נמשך? זה הולך ככה, בעיקרון 3 ימים, הגוף שלי לא סגור על עצמו, זה גם למה אמרתי לך, כל כך חשוב לי ללמוד להקשיב לגוף שלי, כי אני בן אדם, אני חי את זה בסופו של דבר. 3 ימים שהגוף לא סגור על עצמי, זה מתחיל מקצוץ גרון קל, יום אחד קם עם חום, יום אחרי זה קם עם ראש מלבה, 40.5 מעלות חום, לפחות 40 מעלות חום, ופשוט מושבת. וזה, בוא נגיד, הדבר, אני יכול להגיד לך שלמרות כל הסבל עם זה, אני לא הייתי מי שאני היום בלעדי הדבר הזה, כי אני באמת מאמין שהגוף היה צריך את זה לפעמים, את הקפה הזאת, את האיפוס הזה. כנראה שהגוף שלי, בגלל לא יודע, העצימות שעבדתי, אז תקופה קשה שהייתה לי עם הצבא וכל הדברים האלה, אני חושב שזה באמת העניק לגוף שלי קצת שלווה, קצת שקט עם עצמי, וכל פעם, כל פעם אחרי שחזרתי מהתקף, חזרתי חזק פי 2. למה? זה באמת חיזק אותי פה, רק פה. להיות חמישה, אני לא יכול אפילו לראות טלוויזיה מרוב הכאב ואוזניים שיש לי בזמן התקף. פשוט שוכב בחדר, חכה שזה יעבור, ונגיד לך את האמת, עם כמה שאתה חושב שפלנץ' מעט את הזמן, חום זה פקטור לא פשוט להתמודד איתו, ואני יכול להגיד לך שזה בנה לי את המיינדסט שלי, כאילו זה יצא ממש רציני מאפס. וואו, זה מטורף.
אני מנסה לדמיין, וזה באמת, זה כמו להתמודד עם פציעה כל חודש מחדש. אני קראתי לחשוב על זה, אחי, זה עושה לי רע בתוך הגוף, אבל בעיקרון עשיתי מה, ניתוח. זה בונה מנטליות כאילו מטורפת. מה אתה אומר, עשית ניתוח? כן, עשיתי ניתוח, אמרו לי שזה מה שיעזור לי. זה לא עזר. אלא, הוצאתי שקדים בגרון. זה משהו שעושים בתכלס בגיל... נכון, נכון. אבל בגיל 19 שהשקדים כבר בסיאם, זה ניתוח שהם לא ממליצים בכלל לעשות, ואני לא מאחל לאף בן אדם שלא צריך לעשות את זה, בגיל כזה, כי גם הניתוח שלי קצת הסתבך. אני הייתי מושפז שבוע ויום במקום לילה, כי הקטי דם. וואו. הכאבים שיש לי בהתקף לא משתווים לכאבי גרון, עם כל הכאבי גרון שחשבתי שהיה לי שם, פשוט פתחו לי את הפה, התפותחן, השאירו אותו פתוח, וחתכו לי פשוט את כל הגרון, גילפו לי את הגרון עם סכין וצרבו את זה. אז חודש שלם שלא יכול לאכול, וכל הזמן אמרו לי, תשתה מים, תשתה מים, תשתה מים, ואם אתה לא שותה שנייה אחת מים, זה כאילו לא שתית בכלל, והגרון שלך מדבר סערה, ואתה מת. גם אתה רק רוצה להרוג את כולם, תרופות סביב השעון, הייתי מסתול כל כך שזה גמר אותי, זה באמת, הפרצוף שלי הייתי נראה ככה, זה באמת שבר אותי, ועברתי את זה, כמו שכל דבר עובר בחיים בסופו של דבר. הניתוח לא עזר בסוף. לא עזר. אשכרה. כן, התחלתי טיפול תרופתי, שבינתיים טיפה מועיל, אבל יש לו את הבלגנים שלו, בוא נגיד ככה. וואו. מטורף. אז כן, אז זה חלק ממש גדול מהחיים שלך וגם החיים הספורטיביים שלך, אבל... מה זה? זאת באמת, המחלה הזאת, זו הפציעה הכי גדולה שלך. נכון, נכון. אני אלך בהדרגה. ב-2019, עשיתי תרגיל שנקרא 540, אתה עושה סיבוב של 540 מעלות, עושה לתפוס חזרת המתח, והמתח היה קצת גבוה, ולא נחתי טוב, ופשוט הרגשתי כזה בברך, וצרחתי לאלוהים, שיעזור. וואלה, אבל לפחות אני אגיד לך את האמת, עם כמה שסבלתי, והיה לי שיקום באמת ארוך, ואני עדיין בשיקום, כי באמת, כמו שאתה יודע, רגליים זה לא הצד החזק של כל סטריטר, וזה גם, עוד שיעור שלמדתי, עד כמה הרגליים באמת חשובות לי לתפקוד של ה... מכונה שלי, של כל הגוף שלי. כן. אני באמת חושב ש... וואו, רגע, תקע לי כמה מחשבה. אמרת רגליים ותפקוד, שזה חשוב לגוף. עד לפני? עד לפני? מה? עד לפני שאימן התחלת לאמן רגליים, משהו כזה אמרת, משהו כזה? באמת, פירקתי את הרגל, וכמו שאתה יודע, הפסקתי להתאמן בגלל זה, ובאמת למדתי מזה שיעור ממש ממש חשוב על החיים שלי, כמו כל דבר שקורה בסופו של דבר. בואי, תשמע, הבאתי את הנקודה שלי. זה גם קשב וריכוז, זה אחד הפציעות. לזכות את האנרגיה שלי ולא צריך לדבר, פשוט לשמוע שירים. אבל... כן, אז הפציעה הגדולה שהשביתה אותך. כן, נזכרתי. אני באמת, גם בפציעה הזאת, גם בדיוק על הפציעה, היה לי התקף 3 ימים אחרי שנפצעתי. וואו. את הפציעה, עדיין הצלחתי לתפקד קצת, עדיין הצלחתי להתאמן, לעשות פרונטים ופלנצ'ים, עד הניתוח. בניתוח באמת, כאילו גם ירדה לי מסת שריר מטורפת ברגל, אני באמת, כאילו, לפני שהתחלתי את הספורט הזה, הייתי עוסק בריצות קצרות. הייתי עושה את האתלטיקה קלה של בית ספר, והייתי ממש טוב בזה, וממש אהבתי את זה, וזה היה הכיוון שלי לפני הסטריט. אבל לא, כנראה שלא. שם הגיע הקו שאמר לי, זה או זה, או זה, או סטריט, או אתלטיקה, ואתלטיקה הלך לפח, כאילו, היה לי אופציה לבחור. ובניתוח, באמת, חטפתי התקף של המחלה, וירדתי 12 קילו, המון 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 מסת שריר ברגל, באמת נהיה לי רגל של אלוהים ישמור, כאב לי להסתכל. של ילד בכיתה א',
נכון. בדיוק. מבן אדם שעושה ריצות של 80 מטר ומסיים מקום ראשון, לבן אדם שיש לו רגל בעובי של הזרת שלי. אז כן, זה בייס אותי ממש, וגם לא יכלתי לעשות את המנופים, כי כמו שאתה יודע, צריך להפעיל גם כוח מהרגליים בסופו של דבר. אז כן נעזרתי, כן עשיתי לעצמי איזה רגל תותבת, כאילו נעזרתי, הרמתי כל הזמן עם הרגל השנייה את הרגל, כן הלכתי לתרפיה וטיפלתי בזה, אבל במבט לאחור, אם אני מסתכל על זה עכשיו, הייתי שם הרבה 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 יותר דגש על פיזיותרפיה, ועל השיקום, כי אני שואף להיות ספורטאי אליט, ברמה הכי גבוהה, לא ברמות, ברמה הכי גבוהה נקודה, ולהיות ברמה הכי גבוהה, אתה צריך להתנהג כאילו אתה ברמה הכי גבוהה, לא כאילו, אתה צריך להתנהג ברמה הכי גבוהה, מה זאת אומרת? להעניק לגוף שלך את הכבוד שמגיע לו, את המתנות שהוא צריך לקבל, את הממתקים שהוא צריך לקבל לנפש, את כל העניין של הגמישות, של היוגה והדברים האלה, במיוחד כמו שיש לך ריאב והשני, ריאב ופריאב, שכאילו יש לך את השיקום, ויש לך את למנוע את השיקום, שבסופו של דבר, גם אם נגיד אני עכשיו, לא יודע מה, עושה קצת, שאני עושה את האימוני פריאב למפרק כף היד, שאם אני בתור טיפול ככה, שאני לא אפרק את המפרק, שאין לי איזה פציעה, אבל שאני לא אפרק אותו. הייתי באמת שם על זה הרבה יותר דגש, אם הייתי יודע, וכמו שאתה יודע, מתי שאני ואתה התחלנו את הספורט הזה, לא היה יותר מדי מי שידריך אותך, הסתמכנו על טיפים ועל שטויות מעולם, ועל דברים מעולם החדר כושר, ועל דברים מיוטיוב, ולא נקוד בשמות של דברים ביוטיוב, אבל המון שם חרטוטים, המון חרטוטים והמון המון המון מיתוסים זוועתיים, שאני באמת מתבייש ששמו אותם ביוטיוב, שאם הייתי, שעכשיו מתאמן שלי בא אליי ואומר לי את הדברים האלה, אני אומר לו כאילו, אל דבר על זה, אפילו לא מילה, כאילו, אני הצגתי לך עקרונות, וזה נוגד את כל העקרונות של מה שהצגתי. ובסופו של דבר זה מה שאני למדתי ממנו. ולמזלי למדתי מהם מה לא לעשות. אבל לא היה לי מי שיגיד לי כן מה לעשות. ועם כמה שאהבתי להיות חופשי, ואהבתי באמת את המקום שלי, עם החברים שלי והאימונים שלי, כן חושב שהייתי צריך הדרכה, כי אם הייתי מקבל את ההדרכה הזאת, אם הייתי מקבל מישהו כמוני, שיש לו ידע של 7 שנים, או מישהו כמוך, כמה זמן אתה מתאמן בונן? 7.5-8. כזאת כמות של שנים, אם היה לי מישהו כזה שיגיד לי, עזוב יגיד לי, שיעשה לי איתי אימון אישי אחד, כל כך הרבה בעיות היו נפטרות לי בחיים, כל כך הרבה פציעות היו נמנעות לי, כל כך הרבה שטויות ותקיעות בדרך, שזה פשוט היה חוסך לי כל כך הרבה דברים. אבל במקור אני לא מתחרט על כלום, כי זה מי שאני היום. נכון, אז אמרת הפציעה בברך, היה לך עוד איזה פציעות אולי בפלג גוף עליון, חוץ ממה שעכשיו קרה לך, כאילו במהלך הדרך היה לך עוד? היה לי המון, הייתי פשוט... לא, אני מדבר רק על הגדולות, לא על הקטנות האלה. גדולות, לא הצלחתי לרוץ, היה לי כאבים בקטנה בגב תחתון, ואז דפקתי ספרינט. אוקיי. באמת, הרופא אמר לי שאם הייתי רץ עוד קצת, זה היה יכול להיגמר אחרת. אוקיי. פיצוץ בגב תחתון, לא הצלחתי ללכת איזה שבועיים, לא ממכה או משהו, פשוט... כנראה מחוסר גמישות או משהו כזה, גם ב-MRI לא ראו כלום, פשוט חוסר גמישות של הגב תחתון, הוביל אותי למצב שאני אשכרה לא יכול לרוץ, בקושי ללכת יכלתי, לא יכול לרוץ. וכמו שאמרתי, זה סך כל המקרים שלנו, זה מי שאנחנו. כן. כל דלקת, כל דבר כזה, בסופו של דבר אנחנו לא רוצים לקבל את זה, אבל זה גורם לך בסופו של דבר להעריך את הגוף שלך, להעריך עם עין את הגוף שלך, הרבה יותר, הרבה יותר. נכון. מה יש לך בידיים. נכון. שלא כל בוקר אתה יכול לקום ולעשות את התנועה הזאת, אתה מבין שיש כאלה שלא יכולים לעשות ככה, אתה מבין שיש כאלה, פתאום איזה משהו שהם נולדו איתו, פתאום איזה משהו, לא יודע מה, כל יום. זה לא מובן מאליו, נכון. על ההזדמנות שיש לנו פה, ואפילו רק ללכת לאימון, להגיע לאימון ולהרגיש טוב עם עצמך, זה כבר המתנה הכי גדולה שאני יכול לבקש, באמת.
אז אם אני באמת כל יום מודה על זה, למה שאני לא אנסה לשמר את זה? אתה מבין? נכון, בדיוק. אז, אז חוץ מהדברים האלה, אז, אז בפלא גוף עליון לא היה לך איזה משהו יותר מדי חוץ ממה שקרה לך עכשיו? נכון? אז כן, תפרט כן. קצת על מה שקרה לך בינתיים, כאילו, למרות שאין כל כך הרבה, זה משהו חדש. תגיד מה קרה פשוט. היה את התחרות האחרונה בבת כן. ים. תחרות באמת, רמה מטורפת, ארגון מטורף, שפיטה מדהימה, לדעתי, באמת תחרות ראשונה בארץ, שוואלה, וואלה, אני לא יכול לתאר במילים כמה שמחתי להיות, להתחרות שם. כנראה שבין בין החימום שלי לבין הראון שלי, אני עליתי מספר 15 בסופו של דבר, זה היה בטל סטטי, בטל דינמי. מה, נרדם לי? היה בטל סטטי, בטל דינמי, ואני ותומר היינו בבטל האחרון. ואני חושב שבאמת נשאבתי יותר מדי לתחרות ולכל הדברים האלה, ולא שמתי לב שבכלל התקררתי, למרות שהרגשתי חם. כנראה באמת התקררתי, ו... ועשיתי תרגיל שבעצימות מאוד גבוהה להתחלה, פרונט יד אחת, ועם כמה שאני שולט בו, ועם כמה שאני עושה שנים פרונטים, ואני משתדל להקפיד על פורם טוב, ועשיתי חימום ספציפי, עדיין קרה לי מה שקרה, אני עדיין לא יודע מה קרה שם, כן. אבל יש כזה משהו לא תקין. שכרגע מגביל אותך. מגביל אותי? מגביל קצת, לפחות בשביל... תקופה של 100 תחרות עד עכשיו. מה אתה אומר? אדרנלין בגוף, אז פחות הרגשתי את זה בזמן התחרות. נכון, נכון. לא התאמנתי בכלל, עם כמה שהפרוגרס שלי חשוב לי, ועם כמה שהקצב של ההתקדמות שלי חשוב לי, ועם כמה שהמטרות שלי לעקוף את כולם, כי עכשיו יש באמת רמה גבוהה בארץ. יש באמת רמה גבוהה בארץ. המטרה שלי זה להשאיר לכולם מאבק. להשאיר לכולם מאבק. ואני לא מתבייש להגיד את זה, כי זה באמת המטרה שלי. ועם כל זה, אני באמת עצרתי לגמרי, אמרתי, אני אפילו לא עושה מתיחות, אני לא עושה גמישות, אני לא עושה כלום, אני לא עושה שום דבר שבטעות יכול להזיק לדבר הזה עד שאני יודע, כי גם בצהל, אתה יודע, כל דבר לוקח כפול 50. מדיוק. והיום, בלאט לאט אני כן חוזר בהדרגה, אני כן מנסה טיפה לשחק עם תנועות, לא לעשות תנועות חדות בכלל, ואני כן עובד על החולשות שלי, אני כן עובד על החולשות שלי, למשל היום, אימון ראשון שעשיתי, באמת עשיתי, הלכתי לעשות אימון רגליים, מה שלא הייתי מוכן לעשות בשבועיים האחרונים בגלל היד, כי באמת פחדתי, לא יודע איכשהו זה ישפיע. כן. התחלתי ליד שמאל, שבסופו של דבר יד שמאל זה היד החלשה שלי, ואין כזה דבר שאין פערים בין יד חזקה ליד חלשה, כי אחרי כל קוראים ליד החזקה. אז התחלתי לעבוד על הפערים האלה, ו... עבדתי יותר פה, בזמן האחרון. אני שמח שעם כל הבאסה, אני שמח שקיבלתי את הפציעה הזאת. כי אתה לומד מזה ואתה מקבל מזה ערך גדול. אז זה מעולה. טוב, אנחנו מתקרבים ממש לסיום, אנחנו כבר שעה מדברים. אז נשאר עוד איזה שתי שאלות ואנחנו מסיימים. אז... זה מה שאמרת הרבה במהלך הפודקאסט, שהיית עוסק בהרבה תחומים כזה לפני, אז איזה תחומים בעיקר היית עוסק בהם, והאם זה עזר לך לקליסטניקס, אם זה עזר לך להתקדם לקליסטניקס, לדעתך? מה? עסקתי באמת בהמון אומנויות לחימה, בין אם זה ג'ודו, אגרוף תאילנדי, קארטה, טקוונדו, ההפקות, סבא שלי היה מתאבק בזמנו, היה מלמד אותי כל הזמן שטויות וזה. כדורי, משחקי כדור, כדורגל, כדורסל, כדורף. היית הכל. הכל. וברור שזה עזר לי. בסופו של דבר, אם אתה מפתח מודעות לספורטיביות מגיל קטן, שזה כמובן מה שהולך לקרות אצל ה... כל המתאמנים שלי, וכמובן אצל הילדים שלי, בעזרת השם בעתיד, שלהתחיל להרגיל אותם מגיל קטן לתנועות, למשחקי כדור שזה מצוין, לגמישות, גמישות אנחנו באמת יכולים לפתח הכי הרבה בזמן שאנחנו קטנים. אנחנו גם, אני עכשיו כאילו גם יודע קצת יותר על החיים, אני יודע
באיזה גיל ילדים משמינים יותר, ובאיזה גיל יש יותר נטיות לזה ויותר נטיות לזה, כמובן, שכל המידע שיש לי, אני שם על השולחן, ואם אני אומר שאם הייתי יודע את כל הדברים האלה, או שמישהו היה אומר לי את כל הדברים האלה, יכול להיות שהייתי יותר טוב, אבל אין לי למה לחשוב, אין לי למה לחשוב על זה, אז אני עכשיו מנסה לעשות את המאמצים, אבל אני בטוח שכל הדברים האלה, אני יכול להגיד לך דבר אחד שהם בוודאות פיתחו אצלי. אני הכי תחרותי שיש. אין יותר תחרותי ממני. רואים את זה. תחרות זה, סבבה? כן. אין מצב שמישהו מנצח אותי. כי אם מישהו מנצח, חייב לחזור ולהראות לו שאני יותר ממנו. למה? לא יודע, כנראה שזה מה שכן לקחתי מכל העולם הזה של הספורטי מאז שאני קטן. כל התחרויות השטותיות האלה של הילדים הקטנים, הפך לתחרות הגדולה שלי. כן. ואני כן נותן את הלב וכן נותן את הנשמה, ואני באמת חושב שזה כן ייצב לי איזה משהו באישיות. חוץ מזה שבאמת הייתי מבואס שלא הצלחתי להחזיק זמן בכל התחומים האחרים, בכל הדברים האלה, למרות שכן אהבתי אותם, תשמע, ילד קטן, מגניב קראתי, מגניב גוף תאילנדי, מגניב זה, מגניב זה. שום דבר לא היה מיוחד. הספורט הזה, אני באמת לא יכול לתאר לך כמה הוא... נגע לך בלב. פשוט אני אומר קליסטניקס, פתאום פרפרים בלב. אני מבין אותך. מי כמוך יבין אותי. אני מבין אותך מאוד. אז יפה, אני אהבתי דווקא שאמרת שזה עזר לך בפן המנטלי וההתפתחותי מאשר בפן הספורטיבי, כאילו זה היה הדגש הגדול למה שזה עזר לך, זה מאוד יפה. אז מי ההשראות שלך, יש לך, האם יש לך בכלל כאילו השראות לאימונים או לחיים או... או בכללי, יש לך, וכאילו בוא נגיד טופ 3, יש לך טופ 3? או טופ 2, מה שמחנותי. נדבר על אנשים. אני מדבר האמת בעיקר על אתלטים, אבל תרגיש חופשי מה שמרגיש לך, אם זה אנשים בכללי גם בעולם, אז תזרוק אותם גם בפנים. בוא נגיד טופ 3. טופ 3? כן, בוא נגיד איזה אתלטים. אין הרבה אתלטים, אני לא מתחבר להריץ אתלטים. אני לא מעריץ אחד. כן, זה גם אישה. אני מעריץ את סבא שלי, את אבא שלי, שבזכות באמת כאילו באמת הכי תחרותי וספורטיבי שיש בעולם, כאילו מגיל קטן הם החדירו את זה אצלי, וכל פעם, אתה רואה את ההוא, אמר שהוא יותר טוב ממך, אתה רואה את ההוא, אמר שהוא יותר חזק ממך, ואני כל הזמן עושה להשתפר בגלל זה, ועושה להשתפר בגלל זה, וסבא תראה את השריר שלי וזה, תעשה את זה, רק מהם הייתי רוצה את תשומת לב שלי. לא היה מעניין אותי שזה סטריטר גדול יבוא ויגיד לי ככה וככה וככה. אבל כן יש אתלטים שנותנים לי המון השראה, בין אם זה בחול ובין אם זה בארץ, אבל לא שאני עכשיו יכול להגיד לך מעריץ אותם. כן. האתלטים מעריץ בעולם, זה את עצמי. אתה יודע איזה דרך עברתי. וכל פעם שאני הולך להתאמן, אז בסופו של דבר זה אני איתי, זה אני נגד עצמי. בסופו של... אני יכול להסתכל, לראות סרטונים שלו, לקבל מהו מוטיבציה, לקבל מהו מוטיבציה, אבל אם אני רואה סרטון של עצמי, של משהו שלא הצלחתי, או של משהו שאני רוצה לעשות ולא הצלחתי, או של איזו מחשבה שרשמתי לעצמי פעם, זה הדבר שהכי מדרבן אותי בעולם. כי זה יפה להסתכל על אחרים, אבל זה בסופו של דבר לא אני. אני, כל אחד בן אדם, כמו שאמרתי לך, עם כמה זה שיש לך יום שונה בכל הדברים האלה, בוא לא ניכנס לדנ"א ולגנים. אני לא מנסה להיות כמו אף אחד, אני מנסה להיות התוצאה הכי טובה של עצמי, התוצאה הכי טוב של עצמי. כי אם אני לא, אני חושב שזאת השאיפה לא היחידה שנכונה, אני חושב שהיא הכי נכונה. כי אם אתה לא תסתכל על עצמך בהיבט הזה, ואתה תנסה לחכות אחרים, קודם כל, אתה מאבד את כל הייחודיות שלך. אתה מאבד... אתה יכול להרוויח מזה גם המון דברים, כן? אתה מרוויח מודל חיקוי, אתה מרוויח באמת השראה וכיף ומוטיבציה, אבל את כל הדברים האלה אתה גם יכול למצוא בעצמך. בסופו של דבר, אתה באמת מסתכל, שם את הספר על השולחן, ואתה מסתכל מה עברת, אני בטוח שאתה תתחיל להריץ את עצמך. אם אתה באמת אוהב את עצמך, אתה קודם כל תרצה לעזור לעצמך, ואתה תרצה לפתח את עצמך, ואתה... בסופו של דבר, אם אתה תפתח את עצמך ותאהב את עצמך, ובאמת תלך אחרי כל הדברים האלה, אתה תתפנה לעזור לאחרים. אתה תהיה פנוי נפשית ורגשית
באמת לשתף את הידע הזה. אני יכול להגיד לך ככה, שבמבט לאחור, אם הייתי משיג איזה סוד או איזה טריק או איזה משהו, הייתי שומר אותו לעצמי. כי יכול להיות שהוא היה, הייתי מגלה לו את הטריק הזה והוא היה עוקף אותי. זה לא מעניין אותי. אף אחד לא יעקוף אותי, כי זה אני נגד עצמי בסופו של דבר, ואם אני אנצח את עצמי, אני אנצח את כולם. זה מפחיד, וואו, גישה מפחידה, אהבתי את התשובה מאוד. אך יקר, אליה. טוב, אז אנחנו כבר יותר משעה מדברים, אז השאלה האחרונה זה פשוט, מה אתה מציע ואיך אפשר להגיע אליך, איך אפשר ליצור קשר איתך? מה אני מציע, בנוגע למה? בנוגע לאם אתה מציע אימונים או דרכים ללמוד ממך. בסופו של דבר, אם בחור או בחורה שהגיעו עד לפה וראו את כל הפודקאסט הזה, קודם כל, אני אשמח שיגידו לי מה חוות דעתם על הגישה שלי, אם יש להם איזה משהו שהם היו רוצים אולי להגיד לי שיכול לעזור לי, או משהו שיגיד לי שיכול לחזק אותי, כי אני תמיד שמח לשמוע, אני תמיד שמח לקבל הודעות, במיוחד שזה על כל נושא הספורט הזה בעולם, כאילו, בכל העולם הזה של הספורט והתנועה והקליסטניקס, כי זה ממש בעיניי. וכמו שאמרת, כן, אני גם מאמן. לפי, כמו השיטה שהצגתי, כמו שאני עובד על עצמי, ככה אני בסופו של דבר עוזר למתאמנים שלי. אני לא הייתי מלמד אותם משהו שאני לא הייתי רוצה ללמוד. אני לא עובד לפי תוכנית, כמו שאמרנו, אנחנו לא בחדר כושר, ואנחנו לא מנסים לפתח שרירים. יש כאלה שכן, כאילו, אין בזה שום דבר רע. אבל אני בסופו של דבר, כמו שאמרתי, עם העבודה הנכונה, יגיעו התוצאות. הכל תלוי במטרות שלך. זהו, ואני חושב שכל מטרה אפשר להגשים, עם משמעת עצמית כמו שצריך, ועבודה, עבודה נכונה, לשחק נכון את המשחק, אפשר, כולם יכולים לשחק, צריך לשחק אותו נכון. שאני אוהב אתכם, אם ראיתם את החפירות שלי ושלי בעיקר, אז אשר אתכם, מאחל לכם המון בהצלחה, המון בהצלחה. אז אני בטוח שהפודקאסט הזה באמת יעזור להרבה חבר'ה, וכדי להגיע אליך זה אינסטגרם, נכון? אינסטגרם ליאב בי. אני אשים את האינסטגרם שלך בתיאור, אז מי שמעוניין זה יהיה בתיאור ואפשר לדבר איתך. אז טוב חבר'ה, תודה רבה שצפיתם, מקווה שתפיקו את המרב מהערך הגדול שקיבלתם פה היום. שימו לב לעקוב אחרינו בפלטפורמה שאתם מאזינים בה, או ספוטיפיי או יוטיוב, אם זה אומר להירשם לערוץ, או לשים עוקב בפלייליסט של הפודקאסט. תנו לייק שנדע שאהבתם, תרשמו לנו בתגובות איך אפשר לשפר, את מי אתם רוצים, מה אתם רוצים לשמוע יותר, כדי שנוכל באמת להתייעל. אז עד לכאן הפרק של היום של מדברים קליסטניקס. תודה רבה לך, אליה ברודש, שנתת הרבה ואני בטוח שזה יעזור להרבה. אז יאללה חבר'ה, נתראה בפרק הבא.